וואו, לא סוף את המחת הלידו על ידי מרצים של הלש. אה, ומה אתה מרצים על ידי זאת? אלא אה! אני מדברים בין סקס וסקס וסקיו, ואני מסתבר, סיים על ידי מילוי צה. ותרו בזה, עשיתי לי לא את זה להגיע. אז אורה, פורטי קפו ספורס. יאגו! בואי! Dieser Fight geht über 2x5 Minuten MMA.
Thank you.
Sieger.